בעקבות הפרסום הבוקר, הדברים של ראש הממשלה בנימין נתניהו בפייסבוק כנגד נוני מוזס, אנחנו מארחים לראיון את שופטת בית המשפט העליון בדימוס, הגברת דליה דורנר, היום נשיאת מועצת העיתונות. שלום לך. שלום וברכה. ציטוט מדברי ראש הממשלה, הגיע הזמן לשים את הדברים על השולחן. הגורם המרכזי שעומד מאחורי גל ההכפשות נגדי ונגד רעייתי הוא נוני מוזס. הוא אינו בוחל באמצעים כדי להפיל את שלטון הליכוד בראשותי, לסגור את ישראל היום ולהשיב את השליטה הדורסנית של ידיעות אחרונות בעיתונות הכתובה. מוסיף ראש הממשלה בהמשך, ישנם גורמים רבים בתקשורת אשר עושים את עבודתם נאמנה. הם מבקרים את השלטון בצורה עניינית גם אם נוקבת. פה מדובר בדבר אחר לגמרי. איש עסקים רב זרועות בתקשורת, מנהל מסך פשוט שיטתי נגד ראש ממשלה מכהן כדי להחליף שלטון בישראל למעל אינטרס עסקי מובהק ורווח כספי אישי. מה את חושבת על הדברים האלה של ראש ממשלת ישראל כנגד מוציא לאור של עיתון בישראל? אני כמובן לא אתייחס לעניינים האלה הספציפיים, אלא אני אדבר כנשיאת מועצת העיתונות באופן כללי. צריך לזכור שאין שום בעיה אתית בעיתון שיש לו אג'נדה, בעיתון שתוקף את השלטון או בעיתון שמגן את השלטון. מה שחשוב לנו שחס וחלילה לא תהיה במדינה עיתונות שתדבר בכל אחד, והרצון להחליף את השלטון זה רצון לגיטימי, על זה הרי מתנהלות הבחירות, כפי שזה לגיטימי בהחלט להגן על השלטון ולבקש את אמון הבוחר. מה המגבלה? המגבלה זה החוק והאתיקה. מי שלא נראה לו פעולה מסוימת חוקית או אתית, אז יש אמצעים לתקוף את הפרסום זה. הזה, הפרסום הזה ככה בפייסבוק של ראש ממשלה, הוא ראוי בעינייך? כן, אני לא אמרתי שלא אתייחס למקרה הספציפי. אני יכולה להמליץ על כל מי שכל אדם, לרבות ראש ממשלה, שהוא חושב שנעשה מעשה לא אתי או לא חוקי, לפנות למוסדות המתאימים לדבר הזה. אני מקווה שהתקשורת שלנו, שאני רוצה לשבח אותה מבחינה זו שהיא מגוונת ומייצגת את הקהלים שונים, היא עושה את מלאכתה. כן, אומר הבוקר נחום ברנע מידיעות בריאיון רדיו, אומר שראש הממשלה בפרנויות הוא זקוק לאשפוז. האם הגענו למקום הכי גרוע אי פעם ביחסי עיתונאים? לא, אבל האם הגענו למקום, האם הגענו למקום הכי גרוע ביחסי עיתונאים ראש ממשלה? אדוני המראיין, אני לא אתייחס לעניינים ספציפיים. אני אומר שאם הדברים האלה הם לא חולמים את החוק או את האתיקה, אז יש דרכים לטפל בזה. אני אמרתי מה מותר. מותר להתקוף, מותר להתגונן, והמגבלות הן מגבלות שבחוק ובאתיקה. אם אמירה כזו ואחרת לא עומדת בכך ויש רצון להתקוף את זה, אז יתקפו את זה. מבחינה זו כולם שווים בפני החוק. כשאת רואה את המציאות היום, מצד אחד יש את הביקורת כנגד ישראל היום, שמהווה על פי רבים מעין שופר לראש הממשלה. האם את רואה עבירות על האתיקה? האם את רואה שלא שומרים על האתיקה? אני אמרתי שזה בסדר גמור. זה טוב מאוד שיש מי שמגן על ראש הממשלה, וכמובן יש גם מי שתוקף אותו. תאר לך שכולם היו רק מגנים עליו, הייתה לנו עיתונות של כל אחד. אני מניחה שאף אחד לא רוצה בזה. אבל הטענה היא שזה לא עניין ענייני, אלא שזה באופן רציף כל הזמן. אני שמעתי את הטענה ואמרתי את אשר יש לי לומר. אבל אני רוצה לומר, מה זה לא ענייני? כל אחד שמתקיפים אותו חושב שזה לא ענייני, ובילו הצד השני שמגינים עליו גם הוא חושב שזה לא ענייני, שיש אינטרסים כאלה ואחרות. בשביל זה יש דמוקרטיה, והיא תמיד חריפה. אבל אני רוצה לומר שני משפטים, אם יש לנו זמן. כן. מטבע הדברים, כאשר יש בחירות, אז המתח עולה והלשון נעשית יותר חריפה. עכשיו, נכון הוא שהשלטון מרגיש שהוא יותר מותקף מאשר כרגיל, אבל זו הבעיה, הוא בשלטון והאופוזיציה רוצה להחליף אותו. לעומת זאת, הכוח בידיו ליצור את החדשות, כך שנוצר איזון. אני מספיק מבוגרת כדי לזכור שכל העיתונות שלנו הייתה מפלגתית, לכולם היו אג'נדות, ובשפה חריפה היו תוקפים אלה את אלה, העיקר שלא מדברים אצלנו בכל אחד. את היית גם... וטוב שיש עיתון כמו ישראל היום,
שלעומתו ידיעות, זאת אומרת, ולא כולם מדברים בשפה אחת, לכיוון זה ולכיוון אחר. כן, היית יושבת ראש, היית בעבר גם יושבת ראש ועדת הבחירות, הגישו עכשיו בקשה ליושב ראש ועדת הבחירות, לאסור את ההפצה של ישראל היום, משום שמדובר בתעמולה למען ראש הממשלה. מה היית עושה עם בקשה כזאת? זה יחלט לתמוך בראש ממשלה של עיתון תהיה אג'נדה, ואני לא רואה בזה שום בעיה. בעניין ספציפי של חוקי בחירות ומה נעשה, אז בשביל זה יש לנו את יושב ראש ועדת הבחירות. אתה לא רוצה שאני אתן פסק דין פה, והוא ישקול בעניין. לא, הדעתך, לא פסק דין, הדעתך. גם ההחלטה שלו נתונה לערעור בית המשפט העליון. מה את היית מחליטה במקומו? לא, לא, זה לא הולך ככה. אני לא הייתי מחליטה במקומו, הוא יחליט. לכן אני דיברתי בהכללה. כן, בהכללה. שישמע את כל הטענות של שני הצדדים, ויקבל החלטה חוקית. אם למישהו חושב שמשהו אסור, אז יש מוסדות שמטפלים בזה, לרבות מועצת העיתונות, יש לנו בתי דין לאתיקה. מוזמן כל מי שחושב שיש עבירה אתית לפנות למועצת העיתונות. אבל היום מעדיפים, מעדיפים ללכת לפייסבוק ולא למועצת העיתונות. נו טוב, מדינה חופשית ואפשר לדבר. דליה דורנר, נשיאת מועצת העיתונות, תודה רבה לך. יום טוב לך.